העיר רמלה הוקמה במאה השמינית לספירה כבירתה של שושלת בית אומיה. מאוחר יותר הפכה למרכז מסחרי, כלכלי ודתי, עליהם הדרך בין קהיר לדמשק ובין יפו לירושלים, ושימשה כאכסניה לעולי הרגל לירושלים. אז אנחנו הולכים עכשיו בעיר העתיקה, כן. באיזה רחוב? רגע, שנייה, אנחנו ליד המנזר הארמני. זה דגל של הפטריארכיה היוונית אורתודוקסית. כן, היוונים האורתודוקסים הם שומרי הקבר הקדוש, ויש להם פה קהילה די גדולה של נוצרים, ערבים נוצרים, ששייכים לכנסייה היוונית האורתודוקסית. אוכלוסיית העיר כיום מורכבת ממוסלמים, נוצרים, ארמנים, קראים, שומרונים ויהודים. התחלנו את טיולנו במזר הארמני, שהוקם כנראה במאה ה-17, ומשמש את הקהילה הארמנית המונה כ-12 משפחות בלבד. עכשיו, יש פה מנזר שהוא מנזר פרנסיסקני, זה המבנה הישן, ויש לנו מבנה שהוא חדש, יחסית 1902, בונים את הכנסייה, שלנבו, אחד מאוד חשוב, צרפתי נמוך, נפוליאון, כן, נפוליאון גם היה פה ברמלה, והסיפור מספר שבשעה 4:30 בבוקר, מה לעשות, זה עיר מעורבת, ופה ליד יש את המסגד של חוזייפה, והמואזין עולה לקרוא לתפילה, וזה מעיר את נפוליאון משנתו, נפוליאון מאוד מתעצבן, יוצא מהחלון עם האקדח ויורה במואזין והורג אותו. הגענו בסיורנו לסדנת האומן ניהד דביט, אשר מפסל בחוטי ברזל ונחושת. אחת מיצירותיו מוצבת בכיכר העיר רמלה. כן, זה מחליד, אבל הוא נותן לו איזה ספרי כזה של נגד חלודה. מה שניהד קורא לזה רישום תלת מימד. פשוט ממש עם החוטים האלה, תראו איזה יצירות יוצא. יש לו הרבה סוסים בגדלים שונים, יש לו גם משהו מאוד מייחד אותו, שהוא קורא לזה העץ הנדיב. 30,000 עלים כאלה. זה עץ ענקי בגודל אמיתי. עלים עם נחושת, תסתכלי, הוא שם לה חומר והיא מחלידה. הוא גר פה עם עוד משפחה של מבוגרים שהוא טיפל בהם, ואז לאט לאט הוא התפתח עם החדר, עכשיו זה כל סטודיו שלו, ולמעלה הוא גר. יש פה מדרגות שעולים למעלה, והוא גר למעלה. הרבה המנהיגים שהיו פה ברמלה, הסיבה שהדרך לירושלים, חבר'ה, מיפו לירושלים, עברה מפה מרמלה, וגם הצליינים, ובנו פה כנסייה על שם יוסף מרמה, ארמתיה, וחושבים שיוסף מרמה זה אותו בחור עם נקדמוס שמוריד את ישוע מהצלב. אותו ממלכת ספרד נותנת מתנה לכנסייה, תמונה, ציור מתקופת הרנסנס. אז יש לנו פה במקום הזה בתוך הכנסייה ציור אורגינל של צייר מאוד ידוע מתקופת הרנסנס בשם טיציאן. שמעתם על טיציאן? כן. הוא צייר גם ערומות והוא גם צייר דברים קדושים. במרכז העיר העתיקה שהייתה מוקפת חומה נמצא המסגד הלבן שנבנה במאה ה-12 על חורבות המסגד המקורי שנהרס ברעידת האדמה. הכינוי המגדל הלבן ניתן לו מכיוון שנבנה מאבן לבנה, קרטון, שמקורה באזור בית גוברין. אז המגדל הלבן, אבל תסתכלו שהוא גם כמו מבצר כזה. אמרתי לכם על הממלוקים שהם פחדו מאוד מהצלבנים. אז זה כמו חרכי ירי, וזה מגדל תצפית שאפשר לראות משם מלמעלה את יפו ואת תל אביב ורמת גן. במתחם המסגד נמצאים בורות מים עתיקים שאינם פתוחים לקהל והמגדל הלבן. אליו טיפסנו במדרגות לולניות בכדי לראות את הנוף הנשקף ממנו. בראש המגדל מרפסת המוקפת בסורגים גבוהים, והיה קושי לצלם את הנוף דרך הסורגים. לכיוון מזרח ניתן לראות את העיר מודיעין והרי ירושלים, ולכיוון מערב את בנייני העיר רמת גן ותל אביב. מן המגדל ניתן לראות את אזור תל גזר, ששם נמצא מקור המים של רמלה העתיקה. המים הובלו לעיר בגרביטציה באמצעות אמות מים. מן המגדל רואים את המבנה הבריטי, הטיגארד, שמשמש היום את המשטרה, ובה יש גם מוזיאון קטן.
אתם רואים את הכנסייה הפרנסיסקנית, שם היינו אצל ניעד. מצד שמאל יש מבנה גדול. כן, זה קריית הממשלה. כן? 2,000 דונם, זה השטח של העיר רמלה הייתה באותה תקופה. מסביב היה חומות, כאשר המרכז היה כאן, באזור הזה. עכשיו, פה יש כמה שרידים של מה שנקרא מסגד הלבן. זה מהמאה ה-12, מה שאתם רואים כאן. מתחתיו יש את השרידים של אותו מבנה שבנה סולימן, והוא פשוט נפל בגלל רעידת אדמה. מתחת למסגד הלבן יש לנו 3 מאגרי מים גדולים. יש מאגר שם, אפשר לראות את המדרגות שיורדות למטה, אחד בארוך, יש שניים קטנים, פה אחד ופה אחד, פה לידינו פה יש אחד. בסיום הטיול ביקרנו בבריכת הקשתות המפורסמת, שנבנתה גם היא בזמן שלטון בית אומיה בשנת 789 לספירה. כשאנחנו נרד מצד שמאל, אתם תראו את הכתובית בכתב הקופי, הערבים המוסלמים קוראים לה ברכת אל-ענזיה, בריכת העזים. מה שמיוחד בקשתות האלה, אנחנו מכירים את הקשת הרומית, הקשת העגולה, נכון? ונראה קשת מחודדת, וקראו לקשת הזאת הקשת הגותית. עכשיו, יש כאלה שאומרים, וואלה, מקורה של הקשת הגותית, כנראה מפה מרמלה. פה צולם החבר'ה, הסרט הידוע שכולנו מכירים, הסרט חסמבה. אז את המים הביאו מרחוק. ליד תל גזר יש איזה מעיין, שממנו הביאו את המים עד לרמלה, עד למגדל הלבן, ומהמגדל הלבן זה כנראה עם תעלת מים והוביל המים לפה, לתוך הבריכה התת-קרקעית הזאת שנמצאת פה. נהננו מאוד מהחוויה הלא צפויה, שייט בסירות משוטים מתחת לפני הקרקע. האור הנכנס מפתחים קטנים בגג נותן למקום מראה מרהיב ומהפנט, שמושך אליו צלמים רבים. הביקור במקום מומלץ מאוד למי שעדיין לא היה שם.